זה יפה לצלם אותם פה. תבואים פה. עכשיו הוא יבוא אחריי. לא, לא יבוא. זה כמו פרסומת. חזק. ביוטיוב. ביוטיוב. אוי מעולה. זה אבל. המדבקה אפילו לא בצד הזה של השולחן. אוי, לא יכול להורס. אוי, זה מהמם. איזה גדול. באמת לא מבטר. כן, די. ניק נוק. ניק נוק. זה אבל. זהו? ויתרת? ויתרת. אוי, זה מהחזקים.